15 נשים נרצחו בישראל על ידי בני משפחתם מינואר 2020. החודשים האחרונים בחיים של כולנו היו שונים מכל מה שהכרנו. הסגר האדוק, חוסר הוודאות, התסכול וחוסר העונים שכולנו מסביב לעולם חווינו בעקבות הקורונה, הובילו לעלייה חסרת תקדים באלימות כלפי נשים וכלפי ילדים בתוך הבית הפרטי שלהם, במשפחה. בעמותת אל הלב, המתמחה כמעט שני עשורים, הבינו את גודל האסון והחליטו לפתח אפליקציה שתעזור לכל מי שסובלת מאלימות לקבל את הכלים המתאימים והביטחון להגיד עצור. HomeSafe הינה פריצת דרך טכנולוגית אשר מנגישה למשתמשות את חמשת העקרונות הבסיסיים להגנה עצמית מעצימה באמצעות פלטפורמה וירטואלית מעצימה, נעימה, יעילה ושימושית. אנחנו מאפשרים לנשים ונערות בכל שלב ובכל סטטוס משפחתי להכיר ולהתאמן בשימוש בקול שלהן ובגוף שלהן במצבים מאתגרים. חמשת העקרונות של הגנה עצמית מעצימה עוזרים לנו להתחבר לכוח הפנימי שלנו ולהגן על זכותנו להרגיש בטוחים ולמצוא בתוכנו את האומץ והתעוזה לפנות לעזרה. מטרת האפליקציה לאפשר לנו לבחור איזו מיומנויות להפעיל כאשר חוצים את הגבולות שלנו. כאשר אנו מוטרדים, נתונים ללחץ חברתי, הטרדה מינית או התעללות מכל סוג. באמצעות האפליקציה תצא כל אישה ונערה למסע אישי, במסגרתו היא תרכוש את הכלים המתאימים לה, יחד עם התמיכה הקהילתית והמקצועית של אל הלב. כל זאת אם היא נמצאת בזוגיות אלימה או לא. האפליקציה תאפשר לכל משתמשת לקבל ישר אל ביתה, ידע, כלים וניסיון שנצברו במשך 40 שנה של פיתוח ולימוד הגנה עצמית, לרבות כלים לזיהוי מערכות יחסים אלימות. ליווי צמוד של קהילת נשים בינלאומית מגוונת, עם מה יכולה המשתמשת לחלוק בביטחון את תחושותיה, להעניק ולקבל תמיכה וחיבוק וירטואלי. חיבור לאומץ, לביטחון ולאמונה ביכולות, בעוצמות ובזכויות שלה, להגן על עצמה ועל משפחתה. אפשרות להתייעץ אונליין עם צוות המדריכות המנוסות של אל הלב. אנו קוראות לכם להיות שותפים לפיתוח והפצת האפליקציה הייחודית ופורצת הדרך, שתעזור לנשים בכל העולם להגיד די, עצור, ולצאת לדרך חדשה ובטוחה, שלא יהיו יותר נשים שיהרגו במשפחה שלהן. קוראים לי רותם ויינר שפירה, ואני מובילה את האפליקציה HomeSafe מבית אל הלב. תודה רבה.